כן, מישהו מבין בזה? זה עובד? לא יודע, לא צריך לשים פה משהו? זה נשאר עליי עוד מהשיעור הקודם, רק שלא ילך לכביסון. טוב. אנחנו ממש כנראה, אפשר לומר, בנושא האחרון שקשור לכל הבנת התקופה שלנו, כמובן שיש עוד הרבה דברים, אבל ככה בחרנו כמה דברים עיקריים, ולפני שנעבור לנושא חדש, אז הנושא שסוגר את מה שדיברנו, זה ההבנה של לנסות להבין למה יש את מה שהרב קוק קורא, הכפירה, אנחנו קוראים לזה חילוניות, לא משנה כל מיני שמות, אבל כמובן כולנו יודעים למה מדובר, מדובר על משבר רוחני מאוד מאוד גדול, שעם ישראל עובר בדיוק בתקופה שהוא מתחיל לחזור לארץ ישראל, אחרי קרוב ל-2000 שנות גלות, ודווקא תוך כדי שהוא חוזר לארץ ישראל, דווקא אז יש כביכול נסיגה גדולה, בכל מה שקשור לדרך האמונה, התורה, המצוות, התרחקות גדולה של הרבה יהודים, שמתרחקים, ודווקא לכאורה בתקופה שהיינו מצפים שתהיה התקרבות, כי אם חוזרים לארץ ישראל וחוזרים לירושלים וחוזרים למקום הארץ הנבואה וארץ התורה וארץ הקודש, אז דווקא עכשיו להתרחק זה לכאורה דבר שהוא לא הגיוני. אז יש פה מאמר שהרב קוק מנתח דבר אחד, אבל מאוד מאוד משמעותי וחשוב, כי הוא למעשה משהו גדול שרואים אותו בחיים גם בכל מיני דברים. אז בואו נראה קצת, ככה לא נקרא את הכל, אבל נקרא את הדברים העיקריים. כן, המאמר נקרא לתקופת המעבר. אגב, זה נמצא בספר הזה, מאמרי ראייה. מכירים את הספר הזה? רצוי מאוד להכיר, כי הוא לא מהסט, מה שנקרא השס הלבן, כן? יש את השס הלבן, שזה הספרים הקלאסיים של הרב קוק, אורות, אגרות, עירות הקודש, עולת ראייה וכו'. זה פשוט אוסף של מאמרים, שמכל מיני הרב קוק כתב בזמנו, בכל מיני כתבי עת, כל מיני ביטעונים, כביכול עיתונים, לא בדיוק העיתונים של היום, אבל כל מיני דברים כאלה שפעמים ביקשו ממנו, לפעמים הוא כתב משהו כדי, כמו כאלה סופרים כאלה שכותבים דברים, הגות, מה שנקרא הגות הזה, אז הדברים האלה מכונסים פה בספר הזה, ספר מאוד חשוב, משמעותי. אז המאמר נקרא לתקופת המעבר, ו... אומר ככה, כל מה שהעולם מתבסס, או מתבסם, זה לא משנה, זה אותו הדבר, ורוח האדם מתפתח בקרבו, רואים אנו את החיים עוברים מן המצב האינסטינקטיבי אל מצב ההכרה. בואו שנייה אחת נגדיר את המושגים האלה, כי הם מושגים מאוד חשובים, שתכף הוא ינתח, על פי המושגים האלה, הוא ינתח את התופעה גם שהוא מדבר עליה פה. יש אינסטינקט ויש הכרה. אינסטינקט זה דבר טבעי, לא זה משהו שאתה חושב עליו. דבר טבעי, אם מישהו עכשיו ייגע לך עכשיו עם גפרור דולק, יצמיד לך אותו עכשיו ליד, אתה תקפוץ. אתה לא עכשיו חושב, רגע, אש נגע בי, חם לי, שורף לי, אני אקח את היד אחורה. פשוט קופץ. וזה אינסטינקט, יש המון המון אינסטינקטים טבעיים שפשוט חיים בנו בצורה הכי הכי טבעית שבעולם. זה האינסטינקט. הכרה, כמובן היא הפוכה מזה. הכרה זה משהו שבא עם השכל, לא משהו שבא אוטומטית.
זה לא משהו שבא בלי לחשוב, בלי, אלא פשוט מהמציאות, מהטבע, מהחיים, אלא זה משהו נרכש, זה משהו מובנה, זה משהו עם חשיבה, וזה ההכרה. מה, בסדר, אז מה המשמעות של הדבר הזה? אז עכשיו תראו כמה דוגמאות וכמה דברים שהוא נותן. חוק חפץ הקיום ושמירת הקיום שורר בדרך הכרח בנטייה טבעית בכל החי אשר על פני האדמה ובכל מלוא היקום. בכל מקום שחיים נמצאים שם. במקום שמתפתח השכל השופט, המבחין את ערך הקיום לא בהכרעה טבעית, כי אם בשפיטה שכלית, תכף ומיד שלטונה של הנטייה הטבעית מתחלש. תכף ומיד, כשהשכל מתעורר אפילו מעט, אף הפי וגם מפני זה, שעדיין איננו מספיק להכריע ולהורות בתוקף את דרך החיים, הרושם השלילי של סתירת המצב הקודם כבר נגלה וניכר. וגם זהו לטובה ושכלול, כדי שמתוך חפץ הקיום הכללי, שאיננו זר גם לשכל, יעזר בזה גם הוא, והמצב החדש המעולה, מצב ההכרה, ימהר על ידי זה ויבוא ויתבסס על המצב הקודם, עד שלא יגיע אותו הרושם השלילי למידה גדולה מאוד. כלומר, בואו נסביר ככה את הדברים, מה שהוא אומר פה. הוא אומר, למעשה בעולם שלנו, אנחנו חיים כל הזמן איזה מתח מסוים בין לחיות עם האינסטינקטים לבין לחיות עם ההכרה. סתם בצורה הכי פשוטה, בואו ננסה רגע לחשוב לעצמנו, נגיד העולם השבטים, עד היום יש קצת, לא? שבטים כאלה שחיים באפריקה, בג'ונגלים וכו'. מה יותר חזק אצלם, ההכרה או האינסטינקט? כן, האינסטינקט או ההכרה, מה יותר חזק? האינסטינקט, ברור. חיים חיים מסוימת כמו בעלי חיים. שרידות של לאכול, להתקיים. זה החיים שלהם. אין שם יותר מדי מחשבה על דרך החיים, על צורת החיים, על עומק החיים וכו'. יש בזה חיסרון, יש בזה יתרון. מה היתרון? איזה יתרון יכול להיות באינסטינקטים? קראת עשור יותר? מה? קראת עשור יותר, אתה לא חושב יותר מדי. מה, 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 מה טוב בזה? מה, מה? מוכנים לכל דבר. האינסטינקטים בטבעם הם טובים או לא? כן. האינסטינקטים הם טובים, הם... אז יכול להיות שבשביל הישרדות אתה לפעמים תפגע במישהו אחר, אבל אתה לא תערוג 6 מיליונים עם האינסטינקט, נכון? אולי מישהו לקח לך את האגוזים מהעץ, את הבננות, תחטיף לו איזה מכה, כי זה הבננות שלך, כן? בסדר, אז נכנסת לו איזה מכה, אתה לא תערוג עכשיו אלפי אנשים, למה? כי אתה לא, כאילו מה, אתה לא, אין לך עכשיו משהו נגד מישהו, אתה לא שונא איזה מישהו, אתה חי בצורה טבעית, בצורה... מצד שני, מה? אני אצא את ש... מה? אם יש לך הכרה... לא, ברור, אני רק אומר, בכוונה אני לוקח איזה דוגמה קיצונית, שמה, איפה זה יכול להיות, איפה האינסטינקט יכול להיות טוב? יכול להיות גם... בבסיס הם יש להם משהו בריא, זה כמו שהבעלי חיים הם לא יארגו מיליונים. יכול להיות שהאריה יטרוף משהו כדי לאכול, הוא לא יטרוף עכשיו 1,000. הוא גמר לאכול, הוא גמרנו, הוא לא אוכל עכשיו סתם. צד שני, ברור שחיים כאלה, מבחינת הרמה של החיים, ברור, זה חיים מאוד פשוטים, כן? זה, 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 כי זה, זה, זה בעלי חיים פלוס. כלומר, זה האדם, יש לו קצת שכל, אז הוא גם יכול להביא את האוכל שלו ממרחק טיפה יותר גדול, אבל הוא לא, פה איזה משהו, אתה אומר, מה, אתה משווה את זה לעולם תרבותי, לעולם, כמה שרגילים לקרוא לזה, עולם הערבי, לא משנה, לעולם כאילו מפותח, שיש מלא חוכמה ומלא דעת ומלא דברים יפים שמתפתחים כתוצאה מה... שאומר לנו הרב קוק, דבר מאוד מעניין, מה שקורה הרבה פעמים זה שהשכל מתחיל להתפתח, אז האינסטינקטים נפגעים.
כי ברגע שאתה מתחיל לחשוב במה שאתה עושה, אז זה כבר פתאום משנה משהו בכל האווירה, בכל הזה, ואז יכול להיות מצב שבו האינסטינקטים הבריאים שהיו קודם כבר לא פועלים, כי אתה מתחיל לעבוד עם השכל, וכבר שום דבר לא כזה ברור, אבל עוד לא הגענו למה? עוד לא הגענו להכרה מבוררת, למחשבה מבוררת, למחשבה טובה, גבוהה וכולי, לא יכול להיות שבינתיים אנחנו נמצאים עם דברים לא כל כך, שלא לוקחים אותנו כל כך למצב טוב, לא לוקחים אותנו למקום נכון. יכול להיות שאנחנו בדיוק עם תפיסות עולם פחות טובות, פחות, סתם לקחתי דוגמה מאוד קיצונית, כן, של להרוג 6 מיליון אנשים, לא צריך להגיע עד כדי כך, אבל גם דברים אחרים, השכל יכול להביא לתפיסות מעוותות, יכול, בצורה טבעית, יש לפעמים איזשהו עדינות מסוימת, יש לפעמים איזשהו איזה רוגע מסוים, ופתאום בא השכל ואומר, לא, מי אמר שלא, מי אמר שלא נעשה ככה, מי אמר שלא, יש פתאום איזה התפתחות כזאת, שהיא עלולה להביא גם לזה. זה בגדול, שני הכוחות האלה, והמתח שיש ביניהם. ואז, נגיד את זה ככה, אולי קודם ככה בעל פה, כדי לא להלעות פה עם קריאה יותר מדי, אומר לנו הרב קוק, שבעצם אם ננתח בעולם תהליכים, אנחנו נראה שהרבה פעמים, המקומות, התקופות המסובכות, נגיד ככה, התקופות המורכבות בעולם, הן בדיוק בציר הזה, שבין המעבר, בין חיים על פי אינסטינקט וטבעיות, לחיים של הכרה. כי לפעמים אנחנו יוצאים מכלל האינסטינקט, ולכלל ההכרה הטובה לא נכנסנו. ואז יש תקופה מאוד מאוד קשה. בוא נלך ישר לנושא שלנו, שלשם הוא יגיע לקראת המשך המאמר, נגיד את זה כבר בעל פה, אם נספיק גם נקרא קצת מהדברים שלו בפנים, אבל יותר חשוב קודם כל להבין את זה ככה בעל פה. אומר, מנתח הרב קוק ואומר, מה שקורה עכשיו בעם ישראל, עכשיו, כן, לפני 100-120 שנה, כשהרב קוק חי ורואה את מה שקורה, זה בדיוק זה. מה זאת אומרת זה? עם ישראל, אורך הגלות, הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא קשר של אינסטינקט. שימו לב עכשיו טוב לזה, לקחתי קצת את ה... לא אני, הרב קוק, לוקח את ההגדרה הזאת של אינסטינקט, וטיפה מרחיב אותה, ואומר, בוא תסתכלו איך עם ישראל היה מחובר לקדוש ברוך הוא לאורך כל הגלות, מה היה? איך היינו מחוברים? בצורה מאוד טבעית. אי אפשר אחרת, כאילו, דיברנו על זה עכשיו קצת בדיוק בשיעור בזוהר, מה? בלי שאלות יותר מדי, מישהו... מה, כאילו, אבא שלי שמר, סבא שלי שמר, אני שומר גם, אני לא מתפלצף יותר מדי, למה, תרשוב, למה מצוות, למה תורה, מי אמר, מה זאת אומרת, מה למה, כאילו, מה, זה כאילו, מה שנקרא היום, מה שקוראים לזה, זה ה-DNA שלנו. זה מה שאבל יותר טוב, לא? שאתה מתחבר, זה כבר דרך אבותיך אתה מתחבר, אין לך יותר מדי שאלות באמצע החיים, פתאום למה זה ולמה זה, פתאום. אז תגיד, עושים מסלולים אחרים. זה, אמרת את היתרון, את היתרון, שמה החיסרון? אתה לא רואה חיסרון, מה? אתה לא לומד, אתה לא מתפתח, אתה אומר אני מאמין לזה, או כאילו למה אתה מאמין, אין סיבה. זה כבר אתה מתחיל את כל השאלות האלה, הם לא הגיעו לשם גם, הם לא היו צריכים את זה. אני מאמין כי אני מאמין, אני צריכים למה אני מאמין. נכון, אבל מה שדביר אומר לך, אם אני ככה יעמיק את זה קצת יותר, הוא אומר לך שהחיסרון הגדול שיש בדבר הזה, זה חוסר הבחירה והמחשבה סביב מה שאתה עושה, וזה חיסרון מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, אתה עושה את מה שאתה עושה כי כולם עושים. כי כולם עושים, וגם המשפחה שלך כולם עשו, וגם הסביבה שלך כולם עושים, אז אתה עושה את זה גם כן. אפילו שאתה כאילו שלם עם זה, ואתה לא, יש לך איזה בעיה עם זה, אבל מבחינה אובייקטיבית, מבחינה אמיתית, זה לא מה שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רוצה בעולם שלו אנשים
שיבחרו בדרך התורה, כי הם בחרו בדרך הזאת מלכתחילה. חילונים גם פעם. אולי פחות, כי פעם זה היה, יש להם בעיה, מתפלל מה שהם מרגישים מחוברים ישר. כן, אבל לא ברמות כאלה של דור. זאת אומרת, יש צריך להבחין בין פרטים שסוטים מהדרך תמיד היה. אין ספק, תמיד היה. יצר הרע תמיד היה קיים. הבחירה החופשית תמיד הייתה, ותמיד היו אנשים שהיה להם קשה לקיים. הרב מדבר על דור, על תקופה, לא על, לא על אנשים פרטיים. המודרנה היה ממש ש... אלרז, נראה לי זה פחות מתאים, אם זה לא דחוף. כן. בתקופת המודרנה, כל תקופת האמנציפציה. כן. אז מה היה? שם זה פרץ. גאו, זה הולך ביחד. אנחנו מדברים על תקופת ההשכלה והציונות החילונית, מה שנקרא מבחינת התנועה הציונית, זה די דברים שהולכים ביחד. זאת אומרת, אם היית מסתכל על עם ישראל עד לפני משהו כמו 160, 150, 160 שנה, מה שנקרא המאה ה-19, כן? המאה ה-19, אמצע המאה ה-19, קהילות יהודיות בכל העולם, די ברור כאילו שבצורה הכי טבעית, שזה זה, זה הדרך, שומרים, ניואנסים, תמיד יש חסידים, יש מתנגדים, יש כאלה, יש כאלה, אבל כולם דתיים, מה שנקרא, כולם שומרים מצוות, אפילו לא צריך להגיד, אפילו לא צריך לקרוא לזה דתיים, כי אין מישהו שהוא לא דתי, כאילו, דתי זה כאילו שומר את החוק, כאילו שומר את דת השם, שומרים. וכל עוד זה לאורך תקופת הגלות, אז הרב קוק מסביר שבגלות זה היה הכרחי שזה יהיה, למה? כי זה שמר אותנו. זאת אומרת, אם זה לא היה, אם זה לא היה ואני מתחיל עם שאול שאלות, את תשכח שאתה עכשיו בתקופה שיש התפתחות של האסלאם, התפתחות של הנצרות, התפתחות של הפילוסופיה, תסתכלו על הגלות, זה תקופת הגלות. הנצרות היא בדיוק כשאנחנו יוצאים לגלות, בדיוק הנצרות יוצאת בגדול, יוצאת לדרך, אחרי 400-500 שנה, כן, המאה השביעית למניינם לספירה, האסלאם יוצא לדרך, אחר כך בתקופת הרמב״ם, כן, למעשה הפילוסופיה היוונית ומתחילה עוד קודם, אבל אחר כך מתפתחת עם אריסטו וכל הגדולים האלה שהרמב״ם לוקח מהם הרבה, ויהודים די מתפעלים מהם, מי שמתחיל את הכוזרי, אז הוא רואה, עם זה הוא מתמודד, עם הפילוסוף, עם הנוצרי, עם המוסלמי. עכשיו תחשוב שאם היה בתקופה כזאת, הם מתחילים לשאול שאלות, להגיד, רגע, מה, למה, מי אמר, מה זה, זה, היה יכול לגרום למשבר נוראי ואולי לעזיבה קריטית של, של הזה. ולכן מאוד, אגב, אפרופו מה שאתה אומר, זה נושא בפני עצמו מאוד מעניין, אבל הכוזרי, מי שמכיר אותו לעומק, יודע שהוא דווקא באמת הולך לכיוון הזה. זאת אומרת, הוא מאוד, הרמב״ם בירר את האמונה דרך חקירה, דרך השכל. הכוזרי הולך למקום של הנקודה הפנימית. הוא אומר, עם ישראל, תסתכל על ההיסטוריה של עם ישראל, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא נמצא עם עם ישראל, וזו אמת פנימית מאוד מאוד גדולה, באיזשהו שלב הוא אומר בספר, התמים הוא יותר גדול מהחוקר. עכשיו תמים שם זה לא איזה אחד תמוי כזה תמים, אומרים לו הוא עושה, הכוונה היא כל כך שלם עם זה מבפנים, כל כך טוב לו עם זה מבפנים, שהוא לא צריך לחקור, הוא לא צריך לשאול. כלומר, לתקופת הגלות, זה היה טוב שזה יהיה בצורה הזאת, אבל זה לא טוב מבחינה אובייקטיבית מוחלטת, כי אין בחירה. הבחירה החופשית זה הדבר הכי, הבחירה החופשית, זה נקודה צריך להתבונן בה לעומק. הבחירה החופשית זה הדבר הכי משמעותי שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם הזה, זה שאתה עושה דברים מתוך הכרה, מתוך רצון, ולא, אנחנו מתארים פה עכשיו מצב שהוא לא לגמרי רצוני. אתה לא לגמרי בחרת בזה אף פעם. אתה גדלת בזה, אתה נמצא בתוך זה, אתה אף פעם לא... אתן לכם דוגמה, בואו ניקח דוגמה פשוטה. מי כמוכם יודע, בגילאים שלכם, לפני, אחרי, יש הרבה פעמים בגיל ההתבגרות, היום הוא מתחיל כבר בגיל, לא יודע, 12, אנשים פתאום, בני נוער פתאום, מה שנקרא דטלשים, לא מדבר על דטלש עכשיו, שהוא ממשיך להיות דטלש גם לאורך כל החיים שלו. שזו תקופה כזה בחיים, בגיל 15, 16, 17, פתאום הוא מפסיק קיים.
פתאום, ההורים משתגעים, מה, איפה, למה לא באיתי להתפלל, אבא, אפילו שבת, פתאום מתחיל לפתור פלאפון בשבת, פתאום זה, קרייס גדול בבית, מה באמת קורה הרבה פעמים מבחינת הנער? הנער הוא, זה לא תמיד אפילו יודע מה בדיוק קורה, אבל הוא גדל מגיל אפס, בצורה טבעית, בבית, באמת מחנכים, אתה לא בגלל זה לא תחנך את, את הילד, אתה חי ככה, אתה חי ככה בבית, וככה אתה חי, אתה חיים בבית, אז הם אלה בצורה טבעית, הוא חי, שוכחים אותו לחינוך דתי, בבית מקיימים מצוות, בבית יש שבת, בבית זה, הכל מקיימים, פתאום מגיע איזה רגע, שהוא כאילו אומר, רגע, אני אף פעם לא בחרתי בזה, אני אף פעם לא החלטתי להיות כזה, נולדתי לתוך זה, אני בתוך זה, זה. עכשיו, לא חייב בשביל זה להיות דתל"ש ולחזור. אפשר לעשות את כל זה גם ב... אפשר לעשות את זה בראש לבד. זאת אומרת, אתה יכול להגיד לעצמך, רגע, באמת למה אני שומר? באמת למה אני עושה? ואז אתה מתחיל לחשוב, אתה לא מפסיק לקיים, אבל אתה מתחיל לחשוב על מה שאתה עושה. אתה מתחיל לחשוב על מה שאתה מקיים, ולא עושה את זה כמצוות אנשים מלומדה, הרגל, לא יודע איך שתקרא לזה, אינסטינקט, הכל סביב אותו דבר. בהגדרה הפנימית של המקובלים זה נקרא חיבור אחור באחור. שאדם וחווה הם היו מחוברים אחור באחור, ואז הייתה נסירה שהם נפרדו. הנסירה זה השלב הזה שבו יש, הזוהר אומר, קורא לזה תוהו ובוהו, יש בלגן גדול, כי יש, אין את זה ואין את זה. זאת אומרת, נפרדנו מהדבר הקודם, ועוד לא נכנסנו לדבר החדש. אז יש מצב על הפנים. כאילו, יש מצב של... זה המצב של, של הנער הזה. הוא עוזב בדרך התורה, הוא עוד לא יודע מה הוא רוצה, הוא עוד לא מבין למה הוא עושה את זה, אבל קודם כל את זה הוא לא רוצה. קודם כל אומר, את זה אני לא רוצה. למה הוא לא רוצה את זה? לא בגלל שבאמת, באמת, באמת הוא לא רוצה את זה, הוא רוצה להבחור בזה מתוך עצמו. ולא כי אמרו לו, לא כי ככה התחנך. ואז הוא לפעמים הולך קצת מתרחק טיפה, ואז הוא מתחיל לחשוב, רגע, אבל באמת מה הדרך הנכונה בחיים? כן, בהנחה שהוא לא סתם עכשיו מחפש את, את, את הנאות ואת ה... את ה... אז הוא לא יחזור, כי הוא לא אכפת לו באמת. אבל בהנחה שהוא אדם רציני, הוא חושב על החיים ברצינות, והוא רוצה לשאול את עצמו מה באמת נכון. אז הוא מתחיל לברר, הוא אומר, רגע, באמת, מה, באמת, למה, למה, באמת, למה, מה, מה, מה זה בכלל כל הסיפור הזה, עם ישראל, ותורה, ומצוות, ומתחיל לשאול שאלה, מתחיל ללמוד, מתחיל לברר, ואז הוא אומר, בוא נה, וואלה, זה אמת, ואז הוא חוזר לזה בצורה אמיתית, ואני אומר, מבחינת נער, זה נפקמין על חינוך ילדים, וחינוך ילדים נורא חשוב, לתת להם כל הזמן לחשוב, לא רק... גם לא לכפות יותר מדי, לא לכפות יותר מדי, ולנסות לעשות סוג של בחירה בתוך ה... בסדר? כאילו, בתוך ההרגל לעשות בחירה. זאת אומרת, לשאול שאלות, למה אנחנו עושים, זה לפתוח דברים, לא לפחד לפתוח דברים, לפתוח נושאים, לפתוח שאלות, ואז כאילו הילד הוא אומר, הוא בתוך תוכו, הוא רואה שוואלה פה כאילו הבית הזה עושה דברים כי הוא יודע מה הוא עושה, הוא לא סתם עושה כי הסבא עושה, כי הסבתא עושה, כי הסבא רבא עושה, אז הוא עושה גם. אלא הוא, זה סתם אני אומר טיפ ככה בעזרת השם, אוטוטו, לא מתחתנים עכשיו, שיעור דה לידי ככה אחרי הצבא. אז זה ה... כן. אם אתה לא באמת לומד, אז... לא באמת אין לך את האמונה תמימה, תמיד יהיה לך ספק. כן, אתה מאמין ב-100% סבא סבא סבא, בסוף תמיד יהיה לך כאן ספק, עדיין לא למדת ולא נפתחת לזה. אז ככה אתה באמת יכול להאמין בזה, באמת, אחרי שאתה רואה את זה ובוחר בזה. אז שם גם האמונה, אם היא לא בהכרח הכי מחקרית, כמו שהכוזרי אומר, שהיא אמונה תמימה, אז אמונה הכי טובה. אתה באמת מחר בזה, לא... שאלה אותך, כן, אבל בסדר, לא, שוב, בוא נבחין בין אנשים פרטיים בתהליך שלהם לבין דור. מה שהרב קוק מנתח פה, הוא אומר, עכשיו, מה שהוא רואה, ממש מול העיניים, מה שהוא רואה, לפי דעתו, זה את הנסירה הזאת. זאת אומרת, עם ישראל 1900 שנה עבד עם אינסטינקטים, דווקא עכשיו, כשהוא הולך לקראת גאולה, הוא הולך לחזור לארץ ישראל, אז הוא לא רוצה יותר את האינסטינקט, הוא רוצה להבין, הוא רוצה להיות מחובר. הוא רוצה רצון, הוא רוצה עומק,
ואז מה קורה בשלב הראשון? וכמובן זה משהו תת-הכרתי, זה לא משהו שמישהו עכשיו יודע מה עושה 1, 2, 3, טוב בוא נעשה עכשיו נסירה, בוא נעשה עכשיו נתק מהדרך. זה קורה לבד. זה קורה לבד כי בגלל שהולכים עכשיו לשלב יותר גבוה, אז לכן השלב שלפניו הוא הכרחי שיהיה כאילו לשבור את הדבר הקודם, להתנתק מהדבר הקודם. עכשיו אני כאילו, אתם יודעים שהחילונים, כשאני הייתי ילד, גדלתי בחיפה, קראו להם החופשים. היו, לנו היו קוראים אדוק פסטוק, ככה היו קוראים לנו. החילונים היו קוראים לנו אדוק פסטוק, כאילו, אדוק זה כאילו, אחד שהוא, הוא כאילו, זה היה כזה ביטוי כזה, שהיו יורדים עלינו, אדוק פסטוק. כאילו, אם אתה כזה... עושה כי זה, אז אתה קצת זה, והחילוני קוראו לו חופשי. חופשי, הוא לא מחויב, הוא לא מחויב לשום איזה כל מיני דברים מקובלים, אז הוא יכול לבחור, הוא עושה מה שהוא רוצה. אומר הרב קוק, ואז זה נורא מבהיל, השלב הזה בעם ישראל נורא הבהיל את האנשים הדתיים, כן, את החוגים, מה שהוא קרא, שלומי מני ישראל שראינו אותם, האנשים הדתיים, החרדים, השומרי הדרך, כן, הם תמיד מקפידים להמשיך בדיוק את המסורת, כל זה בנורא, מה זה מה קרה, כאילו, נורא התנגדו לזה, נורא התנגדו, אמרו, מה זה רשעים, זה מה הם עושים לעם ישראל, דיברנו על זה, למה החרדים התנגדו לגאולה, כי הם אומרים, מה, זה הגאולה שציפינו, ציפינו אנשים דתיים שיבואו, יבנו את המקדש, יבנו את ארץ ישראל, אתם פתאום באים לארץ, ואז אתם עושים בדיוק הפוך. אומר להם הרב קוק, אתם לא מבינים, זה תחנה בדרך למשהו הרבה יותר גדול, הם גם בסוף יהיו גם יותר גדולים מכם. הם יהיו יותר גדולים מכם. כשהם יחזרו. למה הם יהיו יותר גדולים מכם? כי הם יחזרו מתוך מחשבה, מתוך בחירה, מתוך רצון, מתוך הבנה, מתוך חיבור כאילו מוחלט, לא משהו שיש בו איזשהו ספק והוא רק בנוי כזה על זה שלא, לא, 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 לא. לרגע אחד הם מפסיקים את המסורת, אם שנייה אחת פתאום אתה יורד מהגלה הזו, פתאום אתה, אין לך הסבר... רואים את זה, הרבה פעמים אתה מדבר עם בחורים חרדים, אתה מתחיל לשאול אותם שאלות, אומרת מה ככה הרב אמר, אני לא שואל שאלות, אני לא מקשיב קושיות, הרב אמר, הרב או הרב, תלוי לאיזה חוג הוא משתייך, הוא אמר, אני עושה. מתחיל לדעתו את השיחה קצת יותר עמוקה כאילו, על הגאולה, על הצבא, על זה, כל מיני דברים, על המדינה, על זה, מתחיל לשאול אותו, כל מיני להגיד לו כל מיני דברים, הוא לא יודע. מה לא יודע, לא יודע, לא, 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 לא יודע, גם אצלנו אסור יותר מדי ללמוד, פוחדים, תתחיל יותר מדי לשאול שאלות, תתחיל יותר מדי ללמוד, פתאום אתה תתחיל להרהר בדברים, אז עדיף שלא תדע יותר מדי, ואנחנו נגיד לך, ואתה תשמוע, ואז לכאורה יש הצלחה כביכול בחינוך, זה לא בדיוק כמו שזה נראה, אבל נגיד, כן, ש... אבל מבחינת הטווח הארוך, זה לא באמת הצלחה, זה הרבה פחד. זה הרבה כאילו שמירה בתוך הזה. ובאמת, אם מישהו שהוא חופשי יותר, והוא בכל זאת מחליט שהוא שומר, והוא מקפיד, והוא עושה, הוא מהרבה בחינות, הוא הרבה יותר גדול ממי שעושה את זה רק כי הוא חייב, וכולם עושים, ולא יכול לרדת, לסטות מהקו, וכולי וכולי. אבל שוב, בואו נעזוב עכשיו את ההשוואות האלה בתוך החברה הישראלית. נראה, תראו, לכן למה המאמר נקרא לתקופת המעבר? כי הרב קוק אומר, תקשיבו, אנחנו נמצאים עכשיו בדיוק בתקופת המעבר. כלומר, עברנו את כל שנות הגלות ששם האינסטינקט עבד, עכשיו אנחנו בשלב של, בלשון הקבלית זה נקרא הנסירה, זאת אומרת, היינו מחוברים עם הקדוש ברוך הוא אחור באחור, אחור באחור זה חיבור לא רצוני, כשאתה מחובר עם מישהו מהגב, אתה לא רואה אותו. אתה אף פעם לא החלטת להיות איתו. רק אחרי שניסרו את אדם מחווה, הם הסתובבו אחד לשני, ואז האדם כתוב שהוא כאילו עבר הכל בעלי החיים, כשהוא הגיע לחווה, הוא אמר, זאת הפעם, עצם העצמה הוא בשר מבשרי, את זאת אני רוצה. אותה אני רוצה. לפני כן הוא לא בחר בה, הוא פשוט היה איתה. זה שזה אחור באחור, הוא לא ראה אותה בעיניים, כשאתה בוחר בעיניים, אתה בוחר להתקרב, אתה עושה צעד, כי אתה מבין למה אתה עושה. אבל אם אתה מחובר טבעי, צורה טבעית, צורה הכרחית, צורה ש... אז מסתובב,
זה נקרא חיבור פנים בפנים, זה החיבור, לשם צריך להגיע, לפנים בפנים. ולכן, אומר רב קוק, זה מאוד כואב יהיה, התקופה הזאת, השנים האלה, שבהם יהיה את הפירוד, הם יהיו שנים מאוד כואבות, אבל אל תדאגו, זה בסוף חייב לחזור. למה זה חייב לחזור? כי בעם ישראל, וזה נקודה חשובה אולי, לזה התכוונת, בסוף הרב קוק אומר, אני כבר לא קורא את זה בפנים, מי שרוצה כדאי יקרא את זה בפנים, בעם ישראל החיבור לקדוש ברוך הוא קיים. הנשמה הישראלית היא מחוברת לאלוקים, לא יעזור כלום, היא כזאת, היא ככה נוצרה. אבל היופי פה שהקדוש ברוך הוא יוצר לנו מצד אחד נשמה גדולה שמחוברת אליו, אבל מצד שני היא לא חייבת כאילו להיות מחוברת אליו. זאת אומרת, אתה יכול לבחור גם לא להיות מחובר אליו, למרות שבפנים אתה כן מחובר אליו, אבל אתה יכול לבחור לא להיות מחובר אליו, כדי שתהיה בחכירה חופשית. לכן יכול להיות ריחוקים, גם ברמה הפרטית, כמו שאמרנו, של גילאים כאלה ואחרים, שיש פתאום איזה מין מרחק, ואז נוצרת קרבה, והקרבה עכשיו היא אמיתית, כי אדם כשהוא חוזר, הוא חוזר בעוצמה הרבה יותר גדולה, מאשר מי שכל הזמן היה בפנים, אלא אם כן, זה מישהו שהוא היה בפנים, אבל הוא כמו חוזר. נכון, תמיד אומרים שכולנו חוזרים בתשובה. זה לא שיש, יש כאילו את זה, ויש חוזר בתשובה. באמת, כולנו חוזרים בתשובה. מה הכוונה? הכוונה היא קודם כל כי אנחנו כל הזמן נופלים וקמים, אז אנחנו כל הזמן חוזרים בתשובה. אנחנו בני אדם, אז יש לנו נפילות וקימות. אבל יותר מזה, אנחנו חוזרים בתשובה, כי אנחנו כל הזמן מבררים את דרכנו לעומק. ולא רק חיים כי זה ככה. אז אנחנו כל הזמן, הרי כתוב שמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים. מה היתרון שבעל תשובה צדיק גמור? צדיק גמור היה תמיד כזה. ובעל תשובה, זה אחד שהוא בחר להיות כזה. והוא עושה עבודה כדי להיות כזה. אז המעלה שלו יותר גדולה. ולכן הוא לא צריך להתרחק כדי להתקרב, הוא יכול תוך כדי שהוא בפנים, הוא יכול כל הזמן לחפש את הדרך, כל הזמן לברר את הדרך, כל הזמן להעמיק בדרך, ואז הוא מגיע לבחירה ולרצון בלי לעזוב את זה. כי באמת החיבור קיים, וזה לא טבעי להתרחק. בסוף זה לא טבעי להתרחק. זה לא סתם כואב להורים כשהילד מתרחק, כי הם אומרים, מה, זה כזו דרך יפה, זה כזה דרך אמיתית, זה כזו דרך נכונה. זה, זה, זה מדהים, עם ישראל, אלפי שנים, התורה הולכת איתנו לאורך כל הגלויות, כל הצרות, עם ישראל תמיד מחזיק, ואיזה תורה מוסרית ונפלאה יש לו, למה לעזוב את זה? למה להתרחק מזה? זה לא סתם כואב, כי זה האמת הפנימית, השורשית, המשפחתית וגם הלאומית, למה להתרחק? אבל אם אתה מבין את התהליך הזה, אז אתה קצת נרגע, כי אתה אומר, וואלה, כנראה עכשיו, כנראה הנער צריך לעבור עכשיו איזה מסע חיפוש אישי, ובעזרת השם הוא יחזור. אם נאמין בו שהוא יחזור, ואם נעזור לו לעשות את המסע הזה, ולא נלחץ מזה יותר מדי, הוא יחזור. אותו הדבר גם עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אל תדאגו, אל תהיו בלחץ. עם ישראל יחזור, רק שאלה של זמן, כמה זמן זה ייקח. אבל הוא יחזור, הוא לא יכול בלי זה. אבל הוא יחזור, אחרי שהוא ישאל שאלות, אחרי שהוא יבעט במלא דברים, זה מה שאנחנו רואים היום. אתם אומרים, רגע, משפחה, מי אמר שמשפחה זה כמו שהתורה מבינה? כאילו נכון, מישהו דתי זה כאילו ברור לו שבעל, אישה, מתחתנים, ילדים, זה הכל כאילו מאוד ברור. מישהו פתאום יגיד, שמע, אני לא מתחתן, אני מתחתן עם בחור, מתחתן עם בחורה, אני משנה את המין, אני... אם אתה השתגעת, מה אתה לא רואה שזה זה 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 ככה, אתה לא רואה אפילו פיזית איך זה מתאים, אתה לא רואה איך נפשית זה מתאים, מה אתה מפריד את זה? משתגעים, כן, אנשים דתיים הרבה יותר נלחצים מזה מאשר חילונים, נכון? החילונים הם, יש להם תנועה, להטאבים, זה, הם אומרים, מה? תן לאדם שיהיה חופשי, דתיים הם לחוצים, אומרים, מה, התורה עשרה את זה, זה אסור, איך אתה עושה את זה? פורבו, מה אתה, אתה לא תביא ילדים, אתה, מה, זה נראה שיגעון. מצווה להתחתן, מצווה ילדים, יש מצווה, זה פתאום.
אז למה, אז למה זה קיים? אתה שואל את עצמך, מה, איך, איך יש את התופעה הזאת? מה, הקדוש ברוך הוא, זה תאונת דרכים? זה לא יכול להיות, הכל פה זה אלוקי. אלא מה? קודם כל, שוברים את הכל, אומרים, לא, משפחה, מי אמר? הכל, מי אמר? הכל שואלים שאלות. ילדים, מי אמר? למה להביא ילדים לעולם? מי אמר שזה טוב? יש מלא סבל בעולם, מלא צרות, מלא בעיות. למה להביא ילדים תוך הסבל הזה? מי אמר שזה טוב? ומה? כתוב בתורה, פרורבו, מצווה ראשונה, אדם הראשון, איך אמרו לו, תביא ילדים. משפחה, ברוכת ילדים, מה ברוכת ילדים, קופצים לך על הרוב, שגים לך את השכל, זה נורא והיום, אתה צריך לדאוג להם כל החיים, ואחר כך הם עוד לא מכירים לך טובה, ובכלל הם סובלים, ויש פיגועים, ויש מחלות, ויש צרות, ובכלל כלכלית, בכלל אי אפשר, לא רוצה את זה. מי אמר? מי אמר? אז אתה צריך עכשיו מחדש להגיד, רגע, באמת מי אמר? באמת מה זה החיים האלה? באמת החיים זה דבר טוב? מי אמר? אולי החיים זה דבר טוב? אז רגע, מי בכלל הביא את החיים? איפה בכלל יש את העולם? כאילו, הוא נוצר מעצמו, זה אולי הוא באמת לא טוב. אבל אם הקדוש ברוך הוא יצר אותו, אז צריך לשאול, מה, מי זה הקדוש ברוך הוא? צריך עכשיו להתחיל ללמוד קבלה, צריך ללמוד תכלית העולם, למה, למה העולם נברא? מה זה האלוקות? איך זה נברא? למה, מה, מה הייתה הסיבה? מה המהות, מה השורש, לאיפה זה הולך, מה, צריך לברר את הדברים. ואז צריכים לברר את הדברים, מתחילים להעמיק, מתחילים ללמוד את, את העומק של התורה, את הפנימיות, את האמונה, את התורה, את הקבלה, ואז רואים איך הכל גם מגיע להלכה ומסדר ונפגש עם המציאות ועם העולם והכל. נפלא ביותר, אבל זה חייב לעבור משברים, אחרת זה לא יהיה רציני. אבל זה לא מוגזם מדי? נגיע לשאלות האלה, אתה יכול לראות מה קורה בעולם, אנשים משתגעו לגמרי, או אתה חוזר 200 שנה ואתה אומר, העולם היה נורמלי, אז אולי עדיף את המצב של הנורמלי, אולי כולם מחוברים ברמה של... קודם כל אין לנו שליטה על זה, זה מה שקורה. עכשיו אתה מנסה להבין למה זה קורה. קודם כל זה קורה כבר, למה זה? אני מנסה להבין למה זה קורה. אבל כל השאלה, למה אתה אומר שדווקא זה עדיף, שדווקא כל התהליך... כי יש לו סבלנות לתהליכים ארוכים. יש לו, לא הוא באופן אישי, הוא אומר שיש לקדוש ברוך הוא סבלנות לתהליכים ארוכים כדי להגיע, ובלבד להגיע בסוף לאמת. יש אמת גדולה אלוקית שאליה צריך להגיע. והאמת הגדולה האלוקית הזאת היא שצריך לבוא לדברים מתוך בחירה, מתוך הבנה, מתוך עומק, מתוך רצון, ולהתחבר אליהם באמת, ולא חצי כוח, חצי קלאץ' מה שנקרא היום. בשביל זה שווה לחכות גם הרבה שנים ולעבור הרבה משברים. עכשיו, ככל שיהיה יותר אנשים שיבינו את התהליכים האלה וישתפו איתם פעולה, דהיינו, במקום להיכנס כל הזמן ולהילחם בכל הדברים האלה, יבואו ויגידו, רגע, הם מכריחים אותנו, הם מכריחים אותי לברר לעצמי יותר לעומק את הדבר הזה. אני בעוד, אמרנו, אחרי הצבא, גורמים את השירות, כזה שיעור ד', חוזרים לישיבה לעוד איזה חצי שנה, שנה, מתאפסים, ואז מתחילים לחשוב על חתונה, נכון? כזה סוף שיעור ד', שיעורי, גיל מומלץ לחתונה, 22, 23. עכשיו יש לי 3-4 שנים, דרך כלל נותן איזה שיחה לשיעור א', עוד לא הספקתי השנה עם כל המלחמה וכל זה, על הגיל הנישואים המומלץ שאנחנו ממליצים עליו, ולמה? אז עכשיו יש לך 3-4 שנים להתכונן לחתונה. איך אתה מתכונן? אתה מתחיל עכשיו, רגע, באמת, מה, בניית בית, מה, למה? לא, לא אוטומט, לא, לא עובד אוטומט, זה להבין מה זה הסיפור הזה. ילדים? באמת מה, למה? חיים? להביא חיים לעולם? זה דבר נפלא, זה דבר מדהים להביא חיים לעולם. זה 9 ילדים, אני מבסוט על כל רגע שהמשפחה היא כזאת גדולה וברוכה וזה, אבל זה לא יכול לעבוד ככה בלי לחשוב, בלי הבנה, בלי מחשבה, בלי דרך, בלי... ואז אתה מעמיק וחושב ומלבן, וכולם מלבנים, ואז בסוף כל המשברים האלה בסוף יביאו לבניין יותר גדול. תקופת המעבר קשה, אנחנו גם ממשיכים את תקופת המעבר. לא יודע כמה רב קוק חשב כמה שנים זה ייקח,
אבל אנחנו לא עובדים עם סטופר פה, אנחנו צריכים לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו לא... ובזד השם, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו ככה, שזה יהיה מהר. כן, בסדר. יישר כוח, חבר'ה, ברוכים תהיו. תודה רבה.